שלום לכולם. בואו נעשה עוד תרגיל. פעם תרגיל מבחינה. רוב התרגיל הזה, יש פה 2 מתוך 3 הסעיפים. אנחנו הולכים לפתור עכשיו. את הסעיף השלישי עוד לא למדתם, אבל הוא היה סעיף קטן יחסית. אם הייתם פותרים את זה, הייתם מקבלים את רוב הנקודות בבחינה. מה יש לנו פה? יש לנו פה איזושהי בריכה, אוקיי? ובתוך הבריכה יש לנו מיכל. הציור הוא לא לפי סדר, לפי קנה מידה. אוקיי? קוטר המיכל הוא 50 סנטימטר. עכשיו במיכל יש לנו מים, גם בבריכה יש מים. במיכל יש לנו מים ויש לנו אוויר, אוקיי? והמים הם בגובה 35 סנטימטר, וכל השאר אוויר בטמפרטורה של 20 מעלות צלזיוס. הלחץ פה של האוויר במיכל הוא 110 קילו פסקל, ופה יש לנו חריר, אתם רואים, אני ציירתי אותו במין כתום כזה, והוא כרגע סגור. הבריכה היא 18 מטר, היא פתוחה, לא פתוח, היא פתוחה לאטמוספירה, כן? יש לנו פה אטמוספירה. והלחץ האטמוספרי הוא 101.3 קילו פסקל. ואנחנו יכולים להניח שצפיפות המים היא 1,000 קילוגרם למטר בשלישית. שני סעיפים. אחד, אנחנו פותחים את החריר. אנחנו צריכים להבין אם המים פה, בתוך המיכל, האם הם יעלו או שאם הם ירדו. יש לנמק. שתיים, שואלים מה יהיה גובה המים בסוף התהליך. אנחנו יכולים להניח שהטמפרטורה לא משתנה, ואנחנו מניחים גם שהגובה הזה של המים לא משתנה. הבריכה היא מאוד גדולה, ואם קצת מים ייכנסו פה או יצאו מפה, אז הגובה הזה לא ישתנה. אוקיי, זה התרגיל. בואו ננסה לפתור. סעיף א', מה שיקרה, אנחנו צריכים להבין האם הלחץ פה, אוקיי, מהצד של המיכל, הוא יותר גדול או יותר קטן מהלחץ פה בבריכה. אם הלחץ בבריכה הוא יותר גדול מהלחץ בתוך המיכל, אז המים יעלו, נכון? הם יקפצו ומים יעלו לפה. אם הלחץ פה יותר גדול, אז המים ירדו, כן, הם יצאו אל הבריכה. אז בשביל זה אנחנו צריכים לחשב את הלחץ בבריכה פה, כן? ואת הלחץ במיכל גם פה. בואו נעשה את זה. אוקיי, בואו נרשום. סעיף א'. אוקיי. אז קודם כל אנחנו רוצים לחשב את הלחץ בבריכה, נכון? אנחנו רוצים לחשב את הלחץ מהצד הזה כאן. זה קל, נכון? יש לנו לחץ אוויר ויש לנו את הגובה של המים, אנחנו יודעים מה יהיה הלחץ, לא קשה לחשב את זה. בואו נרשום. נחשב את הלחץ בתחתית הבריכה. אוקיי? אני רושם P פול, כן? זה הבריכה שלנו, אוקיי? אז זה שווה ל-P אטמוספרי, נכון? ועוד רו G H, כן? זה העומק של הבריכה, כן? וזה שווה ל-101.3 קילו פסקל, נכון? ולכן אנחנו צריכים להכפיל את זה ב-10 בחזקת 3, נכון? זה פסקלים, ועוד 9.81 מטר לשנייה קבוע, מול 1,000
קילוגרם למטר בשלישית, כפול 18 מטר, אוקיי? וכל הסיפור הזה נותן לנו 277,880 פסקל. בואו נסדר את זה. זה הלחץ בתחתית הבריכה, אוקיי? הלחץ בתוך המיכל מחושב באותה צורה, כן, בצורה מאוד דומה. בתחתית מיכל. עכשיו פה יש לנו את הלחץ של האוויר, פלוס הלחץ של המים. אנחנו יודעים מה הלחץ של האוויר כרגע, אוקיי? הוא 110 קילו פסקל, ואנחנו יודעים מה גובה המים פה, אוקיי? אנחנו יודעים שזה 35 סנטימטר. זה גם קל. אוקיי? אז אנחנו נרשום פה שזה שווה, זה P במכל, אז אנחנו נקרא לזה טנק, אוקיי? אוקיי? וזה שווה ל-P, P של האוויר, כן, בתוך המכל, כן? נרשום פה אוויר, אוקיי? ועוד רו GH של המכל, נכון? יפה. עכשיו פה, יש לנו פה 110 קילו פסקל, נכון? אז אנחנו נרשום פה 110. יש לנו כאן 9.81 כפול 1,000, זה לא משתנה, אבל מה שמשתנה לנו זה הגובה, זה 0.35 מטר, ואם אנחנו נעשה את הקישור, אז אנחנו נקבל שזה 113,433 פסקל. יפה. אז אנחנו רואים שהלחץ בתחתית הבריכה, שהלחץ בתחתית הבריכה הוא יותר גדול מהלחץ במיכל, ולכן המים במיכל יעלו. לחץ במיכל, סליחה, בתחתית הבריכה, לחץ בתחתית מיכל, המים מיכל יעלו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות סעיף ב'. סעיף ב', מבקש לדעת לאיזה גובה המים יעלו. בשביל זה אנחנו צריכים להבין את התהליך. מה התהליך? מה שיקרה זה שהמים יעלו פה, נכון? אבל ברגע שהמים יעלו הם גם יתפסו את האוויר, נכון? כי כמות האוויר היא אותה כמות אוויר, הוא לא הולך לשום מקום, אבל עכשיו הנפח שלו יהיה יותר קטן, ואם הנפח שלו יהיה יותר קטן, אז הלחץ שלו יהיה יותר גדול. ולכן אנחנו צריכים להתחשב גם בזה כשאנחנו עושים את חישוב הלחץ שלנו. אוקיי? בואו נעשה סעיף ב'. עכשיו, עד מתי המים כאן יעלו? עד שהלחצים יתאזנו. עכשיו, אנחנו יודעים שהגובה של המים בבריכה לא משתנה. נכון? אם הגובה של המים בבריכה לא משתנה, אז הלחץ גם לא משתנה. אז מה שקורה זה שבתחתית כאן, בתחתית המיכל, הלחץ צריך שהוא יהיה שווה לערך הזה שאנחנו קיבלנו.
אז בואו נרשום את זה. סוף תהליך לחץ בתחתית קל יהיה 277,880 פסקל. אוקיי? יפה. אה, אז מה עכשיו? אוקיי? אז עכשיו אנחנו אומרים אה, כן, עכשיו, לחץ במיכל יהיה אותו לחץ במיכל, נכון? כלומר, בואו נרשום את זה, כן? הנוסחה שלו יותר נכון, לא הערך, כן? הלחץ במיכל, כן? אני אפילו לא עובר לעורך משוואות, אז אנחנו רושמים P טנק, כן? זה שווה ל-P אוויר, ועוד row water G H ניו. אז תכף אתם תראו את זה. כן, כן. ה-HU זה מה שאנחנו מחפשים. אוקיי? זה צריך להיות אוויר. אוקיי? וכתבתי כאן רואו של W, כן, זה רואו של המים, כן, כי אנחנו תכף נדבר פה על הצפיפות של האוויר. ואנחנו מחפשים את ה-H. אוקיי. אז אנחנו צריכים בעצם לחשב קודם כל את הלחץ של האוויר. אוקיי? ואני אקרא לו עכשיו PR פשוט, אני אפסיק עם הטנק, אוקיי? אבל אנחנו עדיין צריכים לחשב אותו. איך אנחנו מחשבים את לחץ של האוויר? יש לנו את משוואת המצב של גז אידיאלי. אוקיי? משוואת המצב של גז אידיאלי. אוקיי? משוואת המצב של גז אידיאלי אומרת ש-P של אוויר, שווה ל-Rho אוויר, R שזה קבוע גזים, T. אוקיי? אוקיי? אנחנו צריכים לחשב את הרעור של אוויר, נכון? את הצפיפות של אוויר, כמו המצב החדש. כי טמפרטורה אנחנו יודעים, קבוע גזים הוא פשוט של אוויר, אוקיי? אז בואו נחשב, אה, כן, צפיפות האוויר. צפיפות האוויר מחושבת פשוט ממסה חלקי נפח, נכון? אז רho R שווה למסה של האוויר, kV של האוויר, נכתוב פה N. אוקיי, זה החדש, כן? זה אחרי שאנחנו כבר, אחרי שגובה המים עלו.
אז עכשיו אנחנו צריכים קודם כל לחשב את המסה של האוויר, נכון? כי זה לא משתנה, נכון? מסה של האוויר תישאר אותה מסה. אז אנחנו צריכים להסתכל על המצב ההתחלתי קודם כל, ובמצב ההתחלתי יש לנו את כל הנתונים. כן, אנחנו יכולים לחשב נגיד את הצפיפות. אה? כן, עכשיו, צפיפות ההתחלתית. כן? ו... כן? עכשיו, הצפיפות ההתחלתית אנחנו יכולים לחשב מתוך משוואת גז אידיאלי. כן? נרשום פה, אוקיי, row R, נרשום 0, אוקיי, זה במצב ההתחלתי, אוקיי? שווה ל, כן, P שווה ל-RT. עכשיו, פה יש לנו הכל, נכון? אנחנו רושמים כאן, סליחה, 110, כן, יש לנו כאן 110 קילו פסקל, אז 110 כפול 10 בשלישית פסקל, חלקי R, שאם אתם תבדקו את הטרמו שלכם, אז אתם תגלו שזה 287 אה, אה, קילוגרם? לא, לא קילוגרם. סליחה, ג'אול לקילוגרם קלווין, כן? והטמפרטורה שלנו, וחשוב לא לשכוח להעביר את הטמפרטורה לקלווינים, כי אנחנו לא יכולים לחשב במעלות צלזיוס, 293 קלווין, ומה שאנחנו מקבלים כאן זה שהצפיפות ההתחלתית שווה ל-1.308 קילוגרם במטר בשלישית. כן? אז זה הצפיפות. עכשיו אנחנו יכולים גם לחשב את הנפח ההתחלתי. נכון? הנפח ההתחלתי, יש לנו פה את כל הנתונים שלנו, נכון? אם אנחנו נסתכל פה, אז אנחנו יודעים שכן, יש לנו פה 110 סנטימטר, סליחה, פה יש לנו 75 סנטימטר, כי אנחנו מחפשים את הנפח ההתחלתי של האוויר, והקוטר הוא 50 סנטימטר, אז אנחנו יודעים לחשב את הנפח ההתחלתי, אוקיי? ו- כן, אז V 0, פה אני מסמן, כן, פה אני מסמן V רגיל, כי פה אין לנו מהירות, אז פשוט יותר נוח לכתוב את זה ככה. וזה שווה ל-0.25 פאי D בריבוע, כן, גובה של אוויר במצב 0, כן, וזה יהיה שווה ל-0.25 פאי, כפול חצי מטר, כן, בריבוע, כפול 0.75 מטר, זה יהיה שווה ל-0.1473 מטר בשלישית. זה הנפח שלנו. ומכאן אני יכול לחשב את המסה של האוויר. מסה של האוויר לא משתנה, נכון? אז מסה של האוויר תהיה שווה ל-V0 כפול rower 0, זה יהיה שווה ל-1.308
308 קילוגרם למטר בשלישית, כפול 0.1473 מטר בשלישית, וזה יהיה שווה 0.1927 קילוגרם. אוקיי. ובואו נרשום פה שחישבנו את המסה של האוויר. אוקיי, אז עכשיו אנחנו רוצים לחשב את הנפח הסופי, נכון? נפח אוויר הסופי. אוקיי? אנחנו לא יודעים למה הוא שווה, נכון? כי מה שיקרה זה שהמים פה יעלו, נכון? אז זה יהיה 75 מינוס כמה שזה עלה, נכון? אז אנחנו נרשום פה, כן, אוקיי. אז הנפח של האוויר בסוף, V, כן, N, יהיה שווה עוד פעם ל-0.25 V בריבוע, שזה בסדר, אוקיי? אבל עכשיו הוא יהיה שווה כן, גובה המכל, מינוס HN, נכון? זה הכל הגיוני. אוקיי? ואם אנחנו נוציא קצת מספרים בשביל שיהיה לנו קצת יותר נוח אחר כך, אז אנחנו נקבל כאן 0.963, כן, כפול 1.1 מינוס H, כן? זה כל גובה המכל, אוקיי? גם המים וגם האוויר. אוקיי. זה נפח האוויר הסופי. אה, אוקיי, אז בואו נחשב את לחץ האוויר. כן? לחץ אוויר מצב חדש. כן? זה האוויר שלנו. עכשיו תשימו לב שהטמפרטורה לא משתנה, מה שמשתנה לנו זה הצפיפות. נכון? כן? עכשיו אנחנו לא חישבנו את הצפיפות החדשה, אבל הצפיפות החדשה, כן, אנחנו יודעים מה היא, אנחנו יכולים להציב אותה. כן, הצפיפות החדשה תהיה המסה של האוויר חלקי הנפח של האוויר, כן? אז אנחנו נרשום מסה של האוויר חלקי V Air, כן, החדשה, כן, וכל הסיפור הזה כפול RT, אוקיי? אז אנחנו נרשום את זה קצת אחרת, אנחנו נרשום את זה M Air RT חלקי 0.1963 כפול 1.1 מינוס HN. ואנחנו יכולים להציב מספרים, אוקיי?
אז אם נציב מספרים, מה שאנחנו נקבל שזה 82,549 חלקי המספר הזה. אז זה הלחץ של האוויר. בואו נסדר את זה. ועכשיו אנחנו צריכים לחשב גם את הלחץ של המים. ומה יהיה שווה הלחץ של המים? הלחץ של המים יהיה שווה ל-rho GH, נכון? אבל H חדש. אוקיי? אז בואו נרשום את זה. לחץ המים במצב החדש. אוקיי? אז אנחנו נקבל, כן, זה של P, נכתוב פה W, אוקיי, נכתוב פה W, ניו, לצורך העניין. כן, שווה ל-rho GH. ניו, ואם נוסיף קצת מספרים, כן, עכשיו זה rho של מים, כן? כלומר rho W. ואם אנחנו נציב קצת מספרים, אנחנו נקבל 9,810 H. עכשיו, הלחץ הזה ועוד הלחץ הזה יהיה שווה ללחץ שאנחנו כבר יודעים אותו, נכון? הוא יהיה שווה ללחץ הזה. אוקיי, אז זה מה שכתוב לנו כאן. אז בואו נרשם את זה. אוקיי? חבר ולחצים, שווה אותם ללחץ ותחתית הבריכה. אוקיי? אז מה שיש לנו כאן זה ככה, זה קודם כל זה, נכון? כן? פלוס, אה, כן? מה שחישבנו קודם, בואו נעתיק את זה לכאן, פלוס הדבר הזה, כאן, נרשם את זה, פלוס הדבר הזה, נכון? זה הלחץ של המים, זה הלחץ של האוויר, כן? כל הסיפור הזה יהיה שווה ל... זה היה לנו 277,880. כן? שימו לב, זה משוואה, אז אפשר לא לכתוב את היחידות בסוף. כן? אז זה משוואה שאנחנו צריכים לכתוב. עכשיו, זה משוואה ריבועית, אז יש פה שתי תשובות, אבל אחת התשובות היא לא פיזיקלית, כן? כלומר, אם אנחנו מסתכלים על המימדים שלנו, כן? אז זה פשוט יוצא מחוץ למיכל. אז אני כבר באמת לא זוכר אם זה מינוס או מחוץ למיכל. אבל היא לא פיזיקלית ואתם יכולים לראות את זה. אז מה שאנחנו מקבלים כאן זה ש-H n שווה, אם אנחנו פותרים את המשוואה, 0.79, 43 מטר, כן, זה יותר מדי ספרות אחרי הנקודה, אבל בסדר, אנחנו נשאר ככה, כלומר בערך, כן, בערך 0.8 מטר, זה בערך 80 סנטימטר, 79, כן, זה יהיה הגובה החדש של המים, הם יעלו מ-35 ל-79.
בואו נסדר את זה. תשובה. והנה, זה, זה התשובה לסעיף. אז זה היה תרגיל, כמו שאמרתי, תרגיל יותר ארוך, כי זה תרגיל בחינה, אבל כן מדגים טוב גם את כן, רעיון של שאלות בבחינה, וגם מכריח אתכם לחשוב על תהליכים שקורים במערכות, במקרה הזה זה לא מערכת זרימה, במערכת הידרוסטטית, אבל לא יודע, עוד תרגילים. משתמע.